מה קורה חברים? כאן אופיר, ג'י ג'י באוצר זמן חדש. קיצור, למה אני בשופ? לא יודע. קיצור, בזמן האחרון אני שיחקתי במוד הזה. ואני פתאום רואה בטוב לבי שיש מישהו עם הסקין הזה. אני לא מבין, אני רואה מישהו עם הסקין הזה ככה רץ לו שם. אני כאילו, מה זה הסקין הזה? מה? חשבתי שזה סקין של פלאפון, לא הבנתי מה זה. עד שהיום שמו איזה תדג הזה בחנות, ויש אותו. אז אני אוהב את השיפור הזה. תנמיך את הברול סטארס, טוב, בקיצור. אני אוהב את השיפור הזה והזה. זה שיפורים יפים, וגם איזה חצי. די! בבקשה תנמיך. תודה. היום אני רוצה להראות לכם מפה שאני הכנתי. ואתם עכשיו צריכים, אם אתם רוצים ובא לכם לעשות טוב, כיף בסרטון, אתם... סליחה, אבל בקיצור, אתם צריכים... נו, איך קוראים לי? אני שוכחה, למה אני מרביץ עצמי? טוב, אתם צריכים ללחש איפה הגופות. אני יודע שזה נשמע מטריד, אבל... יאללה. איזה דביל! קניתי את הבאטל פאס, חברים. אני ממש אוהב את הבאטל פאס, ואני רוצה אותו. רוצה אותו, סמי, אני באמת רוצה אותו. זה הסקין הכי יפה בבאטל פאס. סתם, זה לא הכי יפה, אבל אני אוהב את הלוק שלו. טיר 100 הזה, של... תודה לאל. הטיר הזה, טיר 100 של העונה הזאת, זה הטיר 100, אחד מהטובים. אני אוהב, את זה אני אוהב. את זה, לא, לא משנה. אני אוהב את כל השיפורים שלו חוץ מ... את הכל. חוץ מהראשון, והשני. שלישי אני אוהב. טוב, בואו נראה לכם את המפה, ואתם צריכים לנחש איפה נמצאים הגופות. אוי, לא, למה אני אומר זה? מה קרה? רואים? אני בגלל זה אני לא סרטונים הרבה זמן. זה מלא. כי אני משחק בפלאפון אחר, באייפון, ואני אין לי כוח לראות סרטונים עם הפורטנייט בפלאפון הזה. שלגים, וזה תראות האיכות. קיצור, באייפון יש יותר איכות טובה מהדבר הזה. והיום אנחנו הולכים להיכנס! וואי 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 וואי! אפשר לסגור את הדלת בבקשה! אבשלום! יופי, אחרי שאחרי סגר את הדלת ויש לנו שקט, בואו נראה לכם. קודם כל, אנחנו עכשיו, אם אנחנו נלחמים אז לוקחים נשקים, אבל אני לא נלחם. אני עושה את ה... אני הכנתי פה את הכל. עכשיו בוא נעשה, לא יודע למה. לא, למה יצאתי את האידיוט, אני... למה יצאתי, למה? תגידו לי, ברוב ליבי השמן, למה? עכשיו בוא נתחיל משחק. ובואו תנחשו איפה נמצאים הגופו. אהה, פנלה. יאללה. רק שתראו. קודם כל. יאללה. הופ. הופ, שווידה, שווידה, יאללה, בלגן שווידה. נו, בא לי נשק. תודה. ספיק טוב. קיצור, יש לי אין סוף יריות, אבל תראו את הצבע של הנשק. צבע של בננה. יאללה, לא צריך לנפול את הנשק. אוקיי, בוא ניפול. יופ. כפי שאתם רואים, אני עכשיו במפה. שאני הכנתי את הכל. אפילו הכנתי את זה. אני יפה, כאילו עשיתי את המגדל ששמתי לו קצת שבור פה, בלה בלה בלה. בקיצור, אנחנו חייבים לנחש איפה הגופות. זה קצת קשה, חייבים לחפש סימנים. בקיצור, אני אתן לכם רמז. אתם רואים, יש מסעדת המבורגר, יש בית עם שעון. יש בית שהולכים לבנות אותו, הוא עדיין לא בנוי. ועשיתי בו כמה דברים מעניינים. לא מעניינים כל כך. כאילו זה החוט ששומר עליו, הוא כאילו אף ויכול לחזור למקום.
ואיפה לקחת מכונית. כאילו פעם. כאילו פעם זה היה כאן, אבל מרוב ליבי השבריר, אז העברתי זה לכאן, אז עשיתי כאילו אף לפה. כאילו אף, לא יודע למה. זה כאילו החניה של הרכב. בתכלס, הבית הזה תמיד היה. כאילו כל מי שהתחיל עולם חדש, יש לו בית כזה. אתם מכירים בית, אז שדרגת אותו קטן, כאילו אדום פה. אוקיי, זה בית שעדיין עושים לבנות. אוקיי, יש פה בית מוזר, אפשר לומר. יש פה את זה. יש פה את הבית הזה שהוא גם הרוס, אבל קצת תיקנתי אותו. והוא קצת שבור כזה. אני כאילו קצת שברתי, קצת סידרתי וקצת הוא הרוס, אבל בסדר. עשיתי לו עוד קומה למעלה, חדשה. זה שבור לגמרי. אוקיי. אוקיי. אז אני אתן לכם רמז. סתם. זה הרמז הראשון. שאתם חייבים לדעת. סתם. אני אספר לכם סיפור על הבתים. אוקיי. הבית של ההמבורגר פעם הייתה אישת חתול שעבדה שם, אפשר לומר. היה שם מחבל שפרץ למסעדה. אבל פעם המסעדה הייתה נראית שונת מהיום. אז פשוט מחבל בא. היא הייתה עובדת היחידה. כולם היו בחופשה. היא הייתה כאילו המנהלת. והיא כאילו שמרה על המקום. וואי, איזה להגיד. טוב, וכאילו היא שמרה על המקום. עד שמחבל בא עם פצצה. הוא פשוט פוצץ את כל המסעדה. ולא נשאר זכר. לא נשאר שום זכר מהמסעדה הזאת. ובקיצור, וואי, אין אינטרנט, מה אתם רוצים? אז מה זה, פורטנייט? בקיצור, זה הסיפור, אנחנו חייבים למצוא את הגופה שלה. הגופה שלה? די. הנה, זה לפעם מי אמר? אוקיי, בקיצור, אנחנו צריכים למצוא קבר. קבר, אפשר לומר, כן. אוקיי, זה סיפור ראשון על אחד הבתים שאתם כבר הבנתם. זה אישת חתול, אז זה אומר שצריכים למצוא קבר שאמור להיות קשור. זה הסיפור של הבית הזה. זה היה לפני חודש, חודשיים. פגע מטאור בבית. וכמעט כל הבתים, זה, זה, ואחרון שם, אז פשוט נהרסו. וגם היה פה בית אחר, בלה בלה בלה. חוץ מהבורגר, לא משנה. בקיצור, פגע מטאור בבית. זה היה בית חשוב מאוד של מנהלים. הם פשוט, היה שם איש כזה עם גלימה שנראה כמו חתול כזה, מסיזן 5. הבנתם? הסקין הזה, חתול. הוא עבד שם, הוא היה מנהל חשוב מאוד. הוא היה מנהל, אפשר לומר, מנהל מאוד בכיר, שפשוט הוא היה מרוויח מיליונים. אבל המטאור פגע בבית, ולא נשאר ממנו כמעט וכמעט. הוא קצת נשבר, אבל כאילו, מה קצת? כולו לא נשבר. כל החלקים עפו, עפו. נשאר קצת, עפו, עשה. נשאר קצת מהחלקים. ואיש החתול נהרג. קיצור, היום חייבים למצוא בבית הזה את הקבר שלו. קיצור, בואו נעבור לסיפור הבא. הסיפור הבא קרה במין שמה למעלה. יש שם בית קטן קטן. שגם בו המטאור הספיק להגיע אליו. והוא פשוט התפוצץ.
והיה שם איש זקן שפשוט נהרג בזמן שנפל המטור. מה אני עושה סרטון על זה, אבל יאללה. ואנחנו חייבים למצוא שם את הגופה. קיצור, בואו נתחיל מהבית של ההמבורגר. אתם צריכים למצוא אישה את חתוב. שכחתי לספר עוד. הבית, הסיפור על הבית הזה. הבית הזה פעם היה הבית, אפשר לומר, משנות ה-90. היה הבית אחד מהגדול, אפשר לומר העשירים. עם האיש הכי עשיר שיש. עד שיום אחד הבן אדם נפטר, עשו לו הלוויה. הוא נקבר פה בבית הזה, אבל איפה? ואנשים היו בבית הזה, ריססו עליו, וזה היה ממש רמזים לדברים. פה זה לא רמז, סתם עשו להיכנס. או אמא למזל הרגים האלה. קיצור, הוא השאיר שם שלל. השלל הזה ממש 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 טוב. זה יעלומים כאלה. הנה, יעלומים נדירים שאי אפשר כבר למצוא אותם. חוץ מהבית הזה שיש שם את היעלומים. בקיצור, כל הבתים האלה שאמרתי עכשיו, אנחנו חייבים למצוא את הגופות. ואם אתם רואים את הגופה, תכתבו לי עכשיו בתגובות. כאילו, יכול להיות ריסוסים, ריסוס של הבן אדם, או דברים כאלה, או שאתם רואים את הקבר בחוץ. אוקיי, בואו נתחיל. זה הבית של ההמבורגר, חדש. כפי שאתם יודעים. ואתם צריכים עכשיו למצוא, טוב, זה יהיה קל, זה יהיה קל. אם אתם לא מוצאים, זה, אתם לפחות חייבים לראות ריסוס. ריסוס של האישת חתול. נכון? מי שראה, ראה. טוב, יאללה. טוב, בואו נעבור לבית הבא. אם ראיתם, תכתבו עכשיו בתגובות, ובואו נראה מי זה שמצא. טוב, תאמרנו שזה בית... וואי, הסלם. בואו נצא. הבית הבא זה הבית האדום. אנחנו חייבים למצוא ריסוס של איש החתול הזה עם הגלימה הזאת מסיזן 5. ובואו נתחיל. בקיצור, בואו נראה. יא יא אוו בן למה אני הורס? טוב, אח שלי יכול לשחק בולסטאר, זה מוזר מאוד, אני יודע. טוב, פה אי אפשר כבר להתקדם, אני עשיתי שאי אפשר יותר ללכת. קיצור, זה הנגרים שעובדים כאן, תמשיכו ככה. יאללה, איפה היינו? אוקיי, אפשר לומר, בואו נחפש... למה אני... זה אמור להיות בו תחתית, איזה מטמטם אני... כי איפה עוד גופה יכולה להיות? קיצור, יאללה. חפשו ריסוס של איש החתול. יאללה. אם ראיתם, כל הכבוד. עכשיו, בואו נצא מכאן. תמידו לי, זה היה קל, נכון? בואו נעבור לבית הבא. הבית הבא, אם אני לא טועה, לא עשיתי על זה. זה הבית הבא. אין ריסוס, אנחנו חייבים לראות. חייבים לראות. פה אני אגיד, כי ממילא עוד מעט אני הולך לחשוף את כל הדברים פה. אי אפשר להיכנס לבית, ממילא רואים אי אפשר. לא משנה מה תעשו אי אפשר. אבל בואו נחפש את הגופה. זה אמור להיות באזור. איך? אוקיי, אני חשפתי איפה נמצא הגופה. אז כפי שאתם רואים שפה... איך נעשה לי זה? יש פה קבר של סקין הנגר שהיה פה גר. הבנתם? לא משנה.
קיצור, סקין הנגר נפטר כאן. זה היה הבית שלו. אבל זהו, להתראות. טוב, זה היה הקבר שלו. והנה הלוויה שעשו לו פה. איזה מצומצם, למה זה יורג? למה זה יורג? מתי מנוכל? זה חריף! טוב, בוא נעבור לבית הבא. בשביל זה, קודם כל אנחנו חייבים עוד. אני מתאבד שנייה, כי אנחנו חייבים ללך לאר, כמובן, כי זה בית האחרון. אם ראיתם, כל הכבוד. שאני אעשה כאילו שאני... בסוף הסרטון אני אומר את כל הדברים. יוצא לי דם מה... אני אגיד את כל איפה הכל היה, אני אגיד. תכתבו לי עכשיו בתגובות אם אתם ראיתם. אם ראיתם, אני אעשה עוד צ'יטינג עם בולסאס. סתם. אבל אל תכתבו סתם, אוקיי? סתם. יאללה, הולכים לבית הרוס, שזה שני בתים בעצם, במיליון. לא, זה בית. עכשיו אנחנו חייבים למצוא... אוקיי. אנחנו חייבים למצוא פה גופה. כאילו, לא משנה. אם אתם רואים. אתם רואים כאן משהו? אוקיי. כאן רואים. טוב, נתתי פה הרבה רמזים, אז בטח ראיתם. קיצור, זהו. ראיתם בטח את זה, אני לא בטוח. זה הבית. עכשיו, בואו נצא, כאילו, אני אראה לכם. יאללה. לול. אוקיי. יאללה. עכשיו, בואו נלך. אוקיי, למה, מה אתה עושה שם? יאללה. המקום הראשון זה הבית של ההמבורגר. כאילו המסעדה. אנחנו רואים פה... אני כוח אני רוצה ללכת לראות. אז כל הזמן הזה, זה היה כאן. אישה תחתור. והנה הקבר שלה, פה מתחת לאדמה. קיצור. זהו. זה היה החתולה. חתולה. פה אתם כבר יודעים. זה כאן. מה? טוב. וזה, זה נראה לי, רובכם לא כל כך ידעתם. זה כאן. סתם. מי לא ראה את זה? והקבר נמצא... הנה כאן. הנה. מאחורי הדברים האלה. אין פה כלום, סתם זבל אורגני. קיצור כאן. הנה אני עכשיו פה. זה הקבר. מאחורי זה. איפה האחרון? לא זוכר כמה שמתי. אוקיי. טוב, יש פה עוד קבר. בואו נראה אתכם מצליחים למצוא באזור הזה. סתם, אין לי כוח. בואו נראה לכם עוד קבר שהיה כאן. איפה הוא? הנה. כאן. זה עוד קבר. הנה מישהו מת. תדם. והבית האחרון, זה נראה לי היה קצת קשה. מי שלא ראה, אז באמת היה קשה. לי, אני לא חושב שזה כזה היה קשה, אבל אולי קצת לרובכם. אז הגופה כאן. הייתה כאן. רואים? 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 זה הגופה. אוי, איזה דביל אני, איזה דביל אני. קיצור, זהו, זה היה הגופה האחרונה. ונתראה בסרטון הבא. אם ראיתם, תכתבו לי עכשיו בסרטון ואני אעשה לכם דייב ויכתוב אשטק. בסדר. יאללה. ביי. מה אני מתכננת עם הפורטנייט? יאללה. ביי.